של אבא נתנו לנו שאב ובן צעדו יחד ברחוב. אורך כל צעד של אב הוא 70 סנטימטר, ואורך כל צעד של הבן הוא 50 סנטימטר. האב צעד 60 צעדים סך הכל, כמה צעדים צעד הבן. הם הולכים ביחד ברחוב, ובסוף כל צעד של אב הוא בעצם יותר גדול מהצעד של הבן. בואו נראה מה הדרך הכוללת, כמה סנטימטר בעצם האב הלך, וזה יעזור למצוא כמה סנטימטר, או בעצם כמה צעדים, צעד הבן. אז האבא, הוא הלך 60 צעדים, וכל צעד שלו הוא 70 סנטימטר. 6 כפול 7 זה 42, ועוד שני אפסים, שזה 0 ו-0, בעצם 10 כפול 10. האבא הלך 4,200. הבן צריך ללכת גם 4,200 סנטימטר, אבל הוא כל צעד עושה 50. מי שיכול ישר לחשב ולהגיע לתשובה ימצא, מי שלא אפשר לפצל. 4,200 זה כמו להגיד 4,000 חלקי 50, ועוד 200 חלקי 50. אז 4,000 חלקי 50, אפסים מצטמצמים, 400 חלקי 5 זה 80, 200 חלקי 5 זה 4. לכן הבן צריך לצעוד 84 צעדים. אפשר לסמן את תשובה מספר 2.